ידוע לכולם, היא אחת הפרשיות הקשות ביותר להבנה. והסיבה, משום שהפרשה הזאת עוסקת במרידה של קורח כנגד משה רבינו נותן התורה, ולכן מאוד קשה להבין כיצד אדם כמו קורח, שחז"ל אומרים שמטועני הרון היה, יצא לחלוק כנגד מוישה רבינו. המשנה באבות בפרק ה', משנה ו', אומרת המשנה, עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, ואלו הם. הסדר של הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות מתאימים לפרשיות הבאות עלינו לטובה. השבת הזאת נקרא על פי הארץ, בשבת הבאה נקרא על פי הבאר, ולאחר מכן בפרשת בלק נקרא על פי האתון. שלושה דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, ושלושת הדברים האלה, עשרה דברים שנבראו, ושלושה מהם קשורים לפרשיות שנקרא בעזרת השם בשבתות הקרובות. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, וזו שאלה מתבקשת, מה הסיבה שעשרה פריטים הללו נבראו בערב שבת בין השמשות? למה בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ואמר יקבעו המים אל מקום אחד ותראה היבשה, למה באותו זמן שנראתה היבשה מיד לאחר מכן הקדוש ברוך הוא היה צריך לומר לברוא את פי הארץ? באותו רגע שגם המים נתבצעו למקום אחד, באותו מקום היה גם צריך לומר שיברא פי הבאר. למה עשרה דברים האלה היו צריכים להיברא בערב שבת בין השמשות? זו שאלה שהמפרשים בפרקי אבות דנים עליה בהרחבה, אבל היות וזה לא שיעור בפרקי אבות, אנחנו לא נתעסק בזה היום, רק בנקודה אחת. בספר בית אהרון בפרקי אבות הוא אומר שכל העשרה דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, הכל זה בא כתוצאה מחטא אדם הראשון. אלמלא חטא אדם הראשון, לא היה מצב להיברות לרוב הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות. למה? היות והאדם, כידוע לכולם, נברא בשעה השביעית של היום, כמו שחז"ל מביאים במדרשים, אומרים חז"ל, שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשעה שלישית קיבץ עפרו, בשעה רביעית קיבלו, בשעה חמישית רקמו, בשעה שישית עשאו גולם, בשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בשעה תשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, באחד עשר נידון ובשנים עשר יצא בחנינה. והיות ואדם הראשון חטא בשעה העשירית, נצרך הקדוש ברוך הוא לברוא כמה וכמה דברים שיצאו לעולם כתוצאה מחטא אדם הראשון. אחד הדברים שיצא כתוצאה מזה, זה העניין של המרידה של קורח במוישה רבינו. משום שחז"ל הרי אומרים לנו שהאדם הראשון, כמובן לא בממדים שלנו, אבל חז"ל מכנים את אדם הראשון כופר. למה? כיוון שאם, כך מסביר הרשב"א, אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה וברא עולמות, כמו שאמר הנחש, אתה כופר במה שהקדוש ברוך הוא, כולנו יודעים, הוא ראשון ואני אחרון, אין לפניו ואין אחריו. ואם אתה מאמין דבר כזה, שהקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה וברא עולמות, הרי המהות הזאת זה כפירה בעיקר. מזה נושג בשלב מאוחר יותר הכפירה שהגיע לקורח לטעון כנגד מוישה רבינו, שאין תורה מן השמיים. איך הגיעה כפירה כזאת לטעון אין תורה מן השמיים? לאחר שחטא אדם הראשון יצר כפירה בקדוש ברוך הוא, שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, הוא נטע את היסודות להגיע לכפירה במוישה רבינו. אם ככה, פי הארץ זה דבר שנוצר כתוצאה מחטא אדם הראשון. אלמלא היה חטא אדם הראשון, לא היינו צריכים את פי הארץ.
אותו דבר פי הבאר. אלמלא היה חטא אדם הראשון, לא היו צריכים פי באר, כי בכל מקום היו צריכים מים, אומר הספר בית אהרון. כששמשון הגיבור היה צריך מים, הקדוש ברוך הוא לא היה צריך להמציא לו מים ממקום אחר. מאיפה באו לו מים? כתוב בספר שופטים, בתוך לחי של חמור יצא לו מים. פירוש הדבר, שאתה לא צריך לייחד באר כדי להוציא מים. ולכן כל זה בא כתוצאה מחטא אדם הראשון, אם מלא חטא אדם הראשון, זה לא היה קורה. ולכן אומרת לנו המשנה במסכת אבות, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. בין הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות, היה פי הארץ שנולד כתוצאה מחטא אדם הראשון. שנולד לך מחטא אדם הראשון, וזה הביא אחר כך את המרידה של קורח במשה רבינו. היינו רוצים היום בסייעתא דשמיא לעמוד על נקודה אחת, והאמת היא שבקורח יש כל כך הרבה נושאים על מה לדבר, רק על קורח עצמו, להסתובב מסביב לקורח וללמוד את הנושא מכל צד, צריכים כמה וכמה שיעורים. השנה בסייעתא דשמיא התעוררתי, אבל לא הולך לדבר על זה, ומי ששם לב, הנושא של קורח סובב מסביב לסערות. כל פרשת קורח, עם כל המובאות שלו, סובב מסביב נושא שנקרא סערות. מה לנו ולסערות? איפה זה נכנס פה הסערות? התשובה לכך היא פשוטה, ידוע לכולם, מה שחז"ל מביאים במדרש, שבשעה שקורח חזר הביתה, אחרי שהניפו את כל הלווים תנופה במעשה ניסים אין כמוהו, ביום אחד הניפו 22 אלף לווים, ומשה רבינו, כמו שהתורה ציוותה אותו, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, לעשות כורחה, לעשות, לגלח את הלווים, הוא חזר הביתה בלי שערות, ואז אשתו התחילה ללגלג עליו, ואמרה לו, מה זה שאתה בא בלי שערות, איפה השערות שלך? והיות והיא לגלגה עליו, הוא אמר לה, מה את רוצה? ועשו את זה לכל הלווים. ואפילו משה רבינו גם עשה את זה לעצמו. ואף על פי, כידוע לכולם, שזה היה בציווי הקדוש ברוך הוא, היא התחילה ללגלג על העניין הזה, ויות והיא צחקה עליו, היא אמרה לו, תדע לך שמשה רבינו חושק בשערות שלכם, ולכן הוא הלך והוריד לכם את השערות, ומזה התפתח כל המרידה של קורח במשה רבינו, כי אשתו הלכה כך הלכה והמרידה אותו בעניין הטליתות, בעניין המזוזה, בעניין הצרעת, דיברנו על זה כבר בשנים עברו. מצאנו עוד נושא מרכזי שקשור לסערות, כידוע לכולם, זה אשתו של און בן פלט. אשתו של און בן פלט, בשעה שלא רצתה שבעלה יצטרף למחלוקת, מה היא עשתה? היא הלכה ופרעה את שערות ראשה וישבה בפתח ביתה, ובאותו רגע שהגיעו האנשים של קורח כדי לזמן אותו למחלוקת, ראו אותה בפתח ביתה עם שערות ראשה גלויות, ולכן הם הלכו הביתה ללמדך שהנושא של השערות תופס מקום מאוד נרחב בפרשה, אין בנושא של אשת און בן פלט ואין את הנושא של קורח, ואנחנו בעזרת השם, יזכנו הקדוש ברוך הוא, נסביר את זה פעם בשיעור בפני עצמו, מה הקשר לשערות של קורח ושל אשתו של און בן פלט, זה נושא מאוד מאוד מעניין. הייתי רוצה היום לפתוח בדברי רמב"ן. הרמב"ן בפרשת השבוע שואל שאלה, שאלה מאוד ידועה, שאלה מאוד מוכרחת להבנה, כי בלעדיה אי אפשר להבין מה נעשה כאן בפרשה. מה שאלת הרמב"ן? הרמב"ן שואל שאלה מאוד פשוטה. מה התעורר עכשיו קורח לחלוק על משה רבינו? מה קרה? פתאום יצא למחלוקת כנגד משה רבינו, אליצפן בן עוזיאל, כמו שרש"י כותב כאן בפרשה, שמה שהוא יצא למחלוקת, ומה ראה קורח לחלוק עם משה, נתקנה נשיאותו של אליצפן בן עוזיאל, שמינהו משה נשיא על בני קהת, על פי הדיבור, אמר קורח, אחי אבא ארבעה היו, לאבא היו ארבעה אחים, שנאמר ובני קהת, אמרם יצהר, חברון ועוזיאל, אמרם הבכור, נטלו שני בניו גדולה, אחד מלך ואחד כהן גדול, מי ראוי ליטול את השנייה, לא אני שאני בן יצהר, שהוא שני לאמרם, והוא מינה את בן אחיו הקטן מכולם, הרי אני חולק עליו ומבטל את דבריו. אליצפן בן עוזיאל לא מונה באותו שבוע. אליצפן בן עוזיאל מונה כבר מזמן. אם הוא מונה מזמן, אז מה התעורר עכשיו? מה קרה עכשיו שקורח יצא לחלוק על משה רבינו? שאלת הרמב"ן כאן בפרשה, והרמב"ן עונה תשובה. אומר הרמב"ן, נקרא אותו בפנים, רמב"ן מאוד מאוד יסודי. הזכרנו אותו פעם, אבל נחזור עליו. אומר הרמב"ן, והנה ישראל בהיותם במדבר סיני לא הראה להם שום רעה. עם ישראל במדבר סיני היה להם רק טוב,
כי גם בדבר העגל, שהיה החטא הגדול ומפורסם, היו המתים מועטים. כמה היו שם? היו שם בסך הכל 3,000 איש שנהרגו. וניצלו כל עם ישראל בתפילתו של משה רבינו, שהתנפל עליהם 40 יום ו-40 לילה, 3 פעמים. היה עלה למרום, התפלל עליהם, ויחל משה, אומרים חז"ל, נעשה בשרו אכילו, משה רבינו נעשה חולה בשביל עם ישראל, ומשה רבינו היה נחשב אצלהם, והיו אומר הרמב"ן, והיו ישראל אוהבים אותו כנפשם ושומעים אליו. ואילו היה אדם מורד על משה רבינו בזמן ההוא, היו עם סוקלים אותו. ולכן סבל קורח גדולת אהרון, וסבלו הבחורים מעלת הלוויים וכל מעשיו של משה. אבל בבואם אל מדבר פרן, ונשרפו באש תבערה, ומתו בקברות התאווה רבים, וכאשר חטאו במרגלים לא התפלל עליהם משה, ולא בטלה הגזרה מהם, ומתו נשיאי כל השבטים במגפה, הכוונה למרגלים, ונגזר על כל העם שיתמו במדבר ושם ימותו, אז הייתה נפש כל העם מרה, והיו אומרים בליבם, כי יבוא להם בדברי משה תקלות, ברגע שנגזר עליהם להישאר במדבר, וכל אלה מבני 20-60 שנה במדבר הזה איתם ושם ימותו, העם היה במצב רוח מאוד ירוד, וכשהעם נמצא במצב רוח מאוד ירוד, אמר קורח, זה ההזדמנות. עכשיו שעם ישראל נמצא במצב רוח קשה, זה הזמן לבוא להתלבש עליהם ולטפל במשה רבינו. אז זאת אומרת, הקינה של אליצפה מנוזל הייתה מזמן, אבל הוא לא יצא למרוד, לא במשה רבינו, ולא באהרון הכהן, ולא בליצפה מנוזיה. למה? הוא ידע שאם הוא יפתח את הפה שלו מילה אחת כנגד משה רבינו, על המקום כולם יערבו אותו, כולם יטפלו בו. אבל עכשיו, כשהוא ראה שנגזר על כל האנשים למות במדבר, כל אלה מבני 20-60 שנה נגזר עליהם למות במדבר, ומילה ייכנסו רק הדור החדש ייכנס לארץ ישראל, או רק הזקנים ייכנסו לארץ ישראל, הייתה נפש העם מרה, אומר הרמב"ן, עם ישראל היה במצב רוח מאוד ירוד, ולכן הוא אומר, זה הזמן לבוא ולמרוד כנגד משה רבינו. ולכן, אומר הרמב"ן, אמרו לו עם ישראל, הנה הבאת אותנו למקום הזה, ולא קיימת בנו מה שנדרת לתת לנו ארץ זבת חלב ודבש, כי לא נתת לנו נחלה כלל, אבל נמות במדבר ונהיה קלים שם, כי גם זרענו לא יצאו מן המדבר לעולם. והתבטל מן הבנים מה שנדרת להם כאשר נתבטל מן האבות, וזה טעם תלונתם. הנה במקום הזה אחר גזרת המרגלים מיד, והקרוב, כי היו אלו הניקלים כולם בחורות, כי על כן חרה להם על הכהונה. ולכן אמר משה שיקחו מחתות כמנהגם הראשון, והתגלה הדבר אם יבחר השם בהם או בכהנים. מגלה לנו הרמב"ן את הסיבה למחלוקת של קורח וכל הדתו, דווקא עכשיו לאחר חטא המרגלים. בספר אוהל משה הוא עומד על יסוד מאוד מעניין, יסוד חסידי מאוד ידוע, אבל כדי להגיע אל היסוד החסידי הזה צריכים להקדים הקדמה מאוד קצרה. אומר הספר אוהל משה רעיון יפה, דע לך שבכל העולם כולו כשהתבצעו מהפכות זה רק במקום שנפש העם הייתה ירודה. במקום שאנשים יש להם מצב רוח מרומם, אף פעם לא מצליחים לבצע הפיכה. מתי אתה מחליף שלטון? כשאתה מחליט המצב הוא לא טוב, ברגע שאתה מחליף בא מגיע אחד ואומר הנה אני משנה את המצב, אני בא עם בשורה חדשה, ברגע שמגיע בשורה חדשה זה הזמן לעשות הפיכה. רק לא מזמן התחלף השלטון בארצות הברית. איך נבחר אדון דונלד טראמפ? מה הוא כזה מין ברויסה צילייגר? מה יש לדונלד טראמפ הזה? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. הציבור נקעה נפשו מכל כך הרבה זרים ששלטו בארצות הברית. הוא רצה להחזיר את הגאווה של אמריקה בחזרה. כמובן שלב מלכים ושרים ביד השם, אף אחד לא חושב שבגלל סיבה כזאת או בגלל סיבה אחרת. כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מנווט את העולם והוא בחר. דיברתי עם יהודי מארצות הברית, אז הוא אמר לי, תשמע, דונלד טראמפ הזה מטורף, משוגע. בקיצור, כך הוא אומר לי בטלפון, הוא לא נורמלי הבן אדם הזה. אמרתי, אל תשכח שחצי מאמריקה הצביע בשביל הלא נורמלי הזה. זאת אומרת שחצי מאמריקה הם לא נורמליים בדיוק כמוהו. אז מילא, אל תגיד לא נורמלי, אחרת כל המדינה שאתה גר בה, 50% מתוכם, אולי יותר מ-50% לא נורמלי, אז אל תגיד דבר כזה. אבל עם כל זה, מה שאנחנו רוצים להוציא, אומר הספר רואה משה, לכל הדורות כולם, איפה שתבדוק, תמצא שבכל מקום שאנשים היו במרה שחורה, הצליחו לבצע את ההפיכה. פירוש הדבר, שקורח התלבש בדיוק על הקטע הזה, בדיוק אחרי שהמרגלים חזרו. והמרגלים הוציאו דיבה על הארץ, ונגזר עליהם להישאר במדבר 40 שנה,
עכשיו שנפש העם מררים, עכשיו נבצע התיחה. זה הזמן עכשיו לבוא, וככה הלך לאסוף את כל עם ישראל למרות כנגד משה רבינו. הוא מביא שם בספר אוהל משה שני יסודות מאוד יפים, מקורם בספרי החסידות. אני חושב שרבי נחמן מברסלב אומר את זה או מישהו אחר, אבל בכל אופן זה המקור. אומרים רבותינו בתורת החסידות, עצבות זאת לא עבירה, אבל למה שהעצבות יכולה להביא, שום עבירה לא יכולה להביא. בעל התניא אומר את זה בצורה קצת אחרת, הוא מביא את זה בצורה אחרת, שהיצר הרע בא לדרדר את האדם לעיצבון, כדי לומר לו שלא תוכל לתקן את המעשים שלך, כך כותב בעל התניא. אבל כמדומני בספריו של רבי נחמן מברסלב או מישהו אחר, ראיתי את זה פעם, אני לא זוכר בשמי, עצבות זאת לא עבירה, אבל למה שעצבות יכולה להביא את האדם, העבירה הכי גרועה לא יכולה להביא את האדם. אותו דבר, שמחה זה לא מצווה. יש שמחה, כמובן מצווה בעשיית המצוות, ככה אנחנו מפרשת כי תבוא, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב. כמובן שזה בעשיית מצוות, אדם צריך לשמוח, אבל הממרה הזאת, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, זה אמירה מאוד יפה, אבל אין מצווה להיות בשמחה. אדם בא לו להיות לשבת יום אחד, להיות לא בשמחה ולא בדיכאון. באמצע ככה, מה שנקרא, לא שמחה, לא דיכאון. אין לו עבירה, לא כתוב באף מקום שצריך להיות בשמחה. אבל אומרים לנו רבותינו, מה ששמחה מביאה את האדם, דבר אומר, שום מצווה לא יכולה להביא את האדם לשמחה. כמובן, שאף על פי שזה לא מצווה, ברגע שבן אדם בטבעו שמח, עצם השמחה הזאת מחוללת באדם תמורות חיוביות, הוא כל הזמן שמחה, כמו שכתוב, בשמחה תצאו, אומרים רבותינו, וכשאדם נמצא בשמחה, זה מוציא אותו מכל הצרות, כי השמחה היא זאת שמביאה אותו. ולכן, גם אם אדם נמצא במצב שהוא ירוד, ישתדל לשמוח לראות את הטוב שהקדוש ברוך הוא נותן לו. וזה מוציא את האדם, ולכן גם בשעות קשות, תמיד אדם צריך להיות בשמחה, לראות את האור ולראות את התקווה. אלה הדברים שמביאים רבותינו. אומר הספר אוהל משה, מה? כן. בתרי"ג מצוות מופיע המילה של חסד? הרב, מצוות חסד מופיעה? כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, כתוב בתורה אסור לכעוס? יש דברים שהם יסודות, כמו שכותב רבי אליהו לופיאן, יש דברים שהם יסודות. כשאתה בא לקבלן, אומר רבי אליהו לופיאן, הוא אף פעם לא מראה לך את התוכנית של המקלט. אתה בא לקנות קומה שנייה, הוא מראה לך קומה שנייה, אם שאתה רוצה לכיוון הפארק, או שאתה רוצה לכיוון הים, או שאתה רוצה לראות מה נעשה אצל השכנים. יש שלוש חזיתות, ותחליט איזה אתה רוצה, למה שלא יראה לך את התוכנית של המקלט. אומר רבי לופיאן, מקלט לא מראים לאף אחד, כי זה לא מעניין אותך המקלט. אתה יודע שאם יש יסודות ויש קומה שנייה, כנראה יש יסודות. חסד וכעס ושמחה, אלה דברים שנמצאים אצל האדם ביסודות שלפני תרי"ג מצוות. אלה נמצאים עוד לפני פרשת בו. פרשת בו זה כבר החודש הזה, לכם ראש חודשים זה מצוות. בראשית עד בו זה היסודות של שמחו וחסד וכעס, וכל הדברים נמצאים שם, אלה דבריו של רבי יאו לופיאן. אומר רבי ישראל סלנטר, באור ישראל מכתב זין, דע לך שאין מחלה כמו הייאוש. המחלה הכי קשה של האדם זה הייאוש. ורבי חיים מוולוז'ין שקדם לו אמר שהייאוש הוא ממתת שערי טומאה. הוא השער הממתת, הוא השער הכי גרוע, זה השער שנקרא ייאוש. ממילא כשעם ישראל היה במרה שחורה, כשעם ישראל היה בדיכאון, תפס קורח את הזמן הזה ואמר זה הזמן לבוא להילחם כנגד מוישה רבינו, כמו שאומר הרמב"ן. וממילא נבין איך הצליח קורח לסחוף אחריו 250 ראשי סנהדראות, כמו שרבותינו מביאים בהרחבה גדולה בגמרא בסנהדרין דף ק"ט. התעוררתי השנה לשאלה מאוד מעניינת, ואני רוצה בעזרת השם קצת לשתף אתכם בשאלה הזאת ולהיכנס לעומק הדברים בסייעתא דשמיא עד כמה שידינו משגת. ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם בני אליאב, ואון בן פרת בני ראובן, ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200. כל אחד שקורא את הפסוק הראשון מיד צצה בפניו ועולה השאלה. מה השאלה? למה התורה מייחסת את קורח אבא שלו, סבא שלו, סבא רבא שלו? ואלמלא שהתפלל יעקב אבינו ששמו לא יוזכר על המחלוקת הדת קורח, גם שמו היה מוזכר, רק שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם אל תחת כבודי.
לכן הקדוש ברוך הוא לא כתב את השם שלו בתורה. למה אתה צריך את כל ההיסטוריה הזו? כשכתוב לך און בן פלד, כתוב מי האבא, מי הסבא, און בן פלד. פרשת שבוע שבה מופיעים כל השמות של המרגלים. למטה ראובן שמוע בן זקור, למטה שמעון שפט בן חורי. התורה מביאה שם האיש ושם האבא שלו. מה אתה צריך לקחת יותר מזה? וכאן התורה באה וכותבת לך שם של אבא, סבא, סבא רבא. ואלמלא שהוא בא וביקש שלא ידחר שמו, התורה הייתה מכניסה עוד אחד. גם את הסבא רבא רבא, גם את יעקב אבינו. כותב כאן רש"י במקום. ולא יזכיר שמו של יעקב, שביקש רחמים על עצמו, שלא יזכר שמו על מחלוקתם, שנאמר הוא בקהלם על תחת כבודי, וכאן נזכר שמו על קורח, בהתייחסו על הדוכן בדברי הימים, שנאמר בן אבי אסף, בן קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, בן ישראל. עד כאן דברי רש"י מקורו בתנחומה. מצאנו דבר נוסף כזה, בפרשת פנחס, גם שם התורה מזכירה את השם של האיש, את שם האבא שלו ואת שם הסבא שלו. אמנם גם שם זה מוזכר, אבל שם רש"י על המקום אומר למה התורה מייחסת אותו. וידבר השם אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. כאן מופיע שם האבא ושם הסבא, אין פה סבא רבא. לא כתוב בן כהד, מופיע רק, מופיע דבר אחד, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. זה מה שמופיע, לא מופיע בן עמרם, מופיע רק את העניין הזה, לא כתוב בן עמרם בן כהד. מופיע רק השם של האבא והסבא. כותב כאן רש"י למה? שהיו השבטים מבזים אותו. הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה והרג נשיא שבט מישראל. לפיכך בא כתוב ויחסו אחר אהרון. למה? לפי שעם ישראל אמר, תשמע, זה נכד של יתרו. יתרו היה מפתים עגלים לעבודה זרה. לא פלא שיש לו נכד כזה שהורג אנשים. פירוש הדבר, כדי להוציא את זה, שלא יגידו שהמידות שלו הן מידות כאלה מושחתות, לכן מה? לכן עשה הקדוש ברוך הוא וציין את הייחוד שלו לאהרון הכהן, שלא יחסו אותו חס וחלילה ליתרו מהבחינה הזאת. דווקא מהבחינה הזאת, להיות מיוחס ליתרו זה לא כל כך נורא, משה רבינו היה חתן של יתרו. אבל יקחו את הקטע הזה של פיתם עגלים לעבודה זרה, והשתמשו בו כדי לומר שלכן פנחס הרג, זה לא בא מצד מידות טובות. אז כשהתורה מייחסת מישהו, צריכה להיות סיבה למה התורה מייחסת. כאן לכאורה, התורה לא הייתה צריכה לייחס אותו. פנחס ויקח קור, אז בן יצהר. גמרנו, כמו שכתוב לך, דתן ואבירם, בני אליהו, ואחרי זה כתוב און בן פלד, תייחס אותה, תגמור בזה. למה התורה צריכה את כל הייחוס הזה? אבא, סבא וסבא רבא, פלא מופלא. לפני שנמשיך, רק נעמוד על שתי נקודות. ומה היה אכפת ליעקב שיזכירו את השם שלו? ואם כתוב בן לוי, אז מה חשבתי? מי אבא שלו? ויקטור? אם אתה יודע שהוא בן לוי, אתה יודע שאבא שלו זה יעקב אבינו. הוא לא יזכירו אותו. בסדר גמור, לא יזכירו. אז מה, אז לא יזכירו. מה, אתה מתחבא מתחת לשטיח? מה, אז לא יזכירו. אתה לא יודע שאבא שלו זה יעקב אבינו? אתה לא יודע שהוא נכד של יעקב אבינו? עם ישראל כולו נכד של יעקב אבינו. אז מה, אתה בורח? אל תזכיר אותי שם. למה? שתי תשובות בדבר. תשובה אחת מצאתי בספר אוזניים לתורה. תשובה יפהפייה. באמת דבר. כמדומני שפעם ראיתי ברב יעקב קמינצקי, אני לא מצלחתי למצוא את זה היום, אבל ראיתי פעם או ברב יעקב קמינצקי או במוישה פיינשטיין, אחד מגדולי ארצות הברית, ראיתי תשובה. למה יעקב ביקש שלא ייזכר שמו? כי יעקב זה מידת האמת, ובכל מחלוקת אתם יודעים, כדי אומרים חז"ל, אין שקר שאין בו משהו מאמת. אתה צריך להגיד משהו אמת. אתה אומר לי שאתה יודע, זה זכה במיליארד שקל. אתה אומר, זה, אתה אומר עליו דברים שונים. בסוף יתברר לך שהוא לא זכה אלא הפסיד, אבל לא משנה. הפרטים פחות או יותר מסתובב מסתובב, אומנם זה לא מיליארד, זה רק מיליון, אתה מספר, אבל יש משהו, אתה מסתובב, זה לא תמה שאומר סוסים פורחים באוויר, או גמלים פורחים באוויר, יש בזה איזושהי מציאות. אמר יעקב אבינו, במחלוקת הזאת אין שום דבר שהוא אמת, הכל שקר. ואם יזכר חס וחלילה השם של יעקב אבינו, עוד יגידו שבמחלוקת קורח ועדתו יש איזה גרגיר של אמת. לכן אמר יעקב אבינו, שם אני מבקש ממך, אני רואה מה עתיד להיות שמה. שלא יזכירו את השם שלי, כי המחלוקת הזאת כולה שקר, אין בזה שום דבר. שהוא רצה לחלוק על מוישה רבינו ולטעון שאין תורה משמיים, ומוישה רבינו ממציא דברים מהמוח שלו, שקר וכזב. לכן ביקש יעקב אבינו שלא יזכירו את השם שלו. כך ראיתי פעם באחד מגדולי ארצות הברית, תשובה יפהפייה. בא הספר אוזניים לתורה ואומר דובור נוירו, נורא ומפחיד גם יחד. אומר הספר אוזניים לתורה, אמר יעקב אבינו, חס וחלילה, אם יזכר שמי במחלוקת הזאת, עוד יכול קורח להשתמש בשם שלי
כדי לצאת במחלוקת כנגד מוישה רבינו. למה? כי מה אומר קורח? מה הוא רוצה? הוא רוצה להיות כהן גדול, נכון? מה הוא אומר? אתה בחרת את אח שלך, מה פתאום בחרת את אח שלך? מילא אתה, הבנתי, אתה מלך. מילא נגיד אהרון אחיך, מה בירכת מינית את אליצפן בן עוזיאל? אני צריך להיות. זאת אומרת שהוא יצא למחלוקת מה? הוא רוצה תפקיד. אומר הספר אוזניים לתורה, ביקש יעקב מן ריבונו שלום, אני מתחנן לפניך, שלא ישתמש קורח חס וחלילה במה שאני עשיתי. מה אני עשיתי? אומר הספר אוזניים לתורה, אמר יעקב אבינו, הרי אני ניגשתי לעשיו וקניתי ממנו את הבכורה. למה קניתי ממנו את הבכורה? למה קניתי ממנו את הבכורה? למה? חס וחלילה, אם הוא יהיה כהן, דבר כזה, הגדול שבבית היה כהן, כך כתוב בחז"ל, הוא היה כהן. אמר יעקב אבינו, הוא זה הג'ולי כזה, יהיה כהן? בגיל 15, באותו יום שמת אברהם אבינו, מה עשה? 5 עבירות עבר באותו יום. הרג את הנפש, כפר בעיקר, בא, נערה, מורצה, כל מה שחז"ל מונים במסכת בבא בתרא. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, הג'ינג'י הזה חזר עייף. מה חזר עייף? מה קרה? בחור בן 15. מה אתה עייף? אפשר לחשוב, חז"ל, 5 עבירות עבר באותו יום. הלך למלחמה עם נמרוד, הלך איתו מכות, עד שהוריד לו את הבגדים כידוע לכולם. חזר עייף. היות והוא חזר עייף, אמר יעקב אבינו, זה עתיד להקריב קורבנות? זה להיות ראש המשפחה? ייתכן דבר כזה? אמר יעקב אבינו, בוא, תמכור לי בבקשה את הבכורה, זה לא בשבילך, תן לי את הבכורה, אתה לא מתאים לזה, תדע לך, זה מלאכה שיש עליה הרבה עונשי מוות, לא כדאי לך כל העניין. לכן אמר יעקב אבינו, חוששני, אני חושש מאוד, שאם עכשיו ילך קורח למרוד כנגד מוישה רבינו, ילך קורח לחלוק כנגד אהרון הכהן, מה הוא ירצה? הוא יגיד, מה אתה רוצה? גם הסבא קדישה שלי, יעקב אבינו, מה עשה? כשהוא חשב שמישהו לא מתאים, מה הוא עשה? הוא הלך ולקח ממנו את הבכורה. יבוא עכשיו קורח ויגיד, הנה, מה אתה רוצה? אני הולך בדרכי אבות, מה יש לך טענות אליי? עד הרבה, סבא רבא שלי עשה אותו דבר, ואני ממשיך באותו דרך שלו, כדי שחס וחלילה לא ייווצר מצב כזה. שקורח ייחס את המעשה הזה, יגיד, הסבא שלי עשה, אני הולך בדרך של הסבא קדישה שלי. אם אני הולך ועושה את המעשה הזה כדי שלא ייזכר חס וחלילה, שהמעשה של לקיחת הברכות שקנה יעקב אבינו מעשיו, ייזכר, הנה יעקב אבינו לקח את הברכות מעשיו כדי להגיע לעבודה, אותו דבר יעשה גם קורח, לכן הוא ביקש שלא ייזכר שמו במחלוקת הזאת, וזאת הייתה הבקשה של יעקב אבינו, כמו שאומרת התורה, וכהלם אל תחת כבודי, אל תזכיר את השם שלי, כדי שחס וחלילה לא ישתמש במה שאני עשיתי שכולו היה לשם שמיים, כמו שאני עשיתי, שלא ישתמש בו קורח כדי לחלוק על משה רבינו. בא כאן אור החיים הקדוש. מה? רק על ידי השם של יעקב, מה, ככה הוא לא זכר שיפה, גם בגלל זה ככה למשה? לא הבנתי. אתה אומר אם השם היה רשום, אז כבר... לא, יש לו ראייה. יש לו ראייה מהסבא. השם יעקב הוא יכל להגיד את זה גם למשה. השם יעקב? כן, אני אומר, גם בלי שהיה רשום כאן יעקב, שהסבא רבא שלו יכל להשתמש כוח בטענה הזאת. לא צריך שיהיה רשום יעקב. כן, אבל צריך ראייה. אם אין לו ראייה, מה פתאום אתה עושה? מה פתאום? אני נבחרתי... כן, אבל הוא רואה שמוישה רבינו נותן התורה, הוא רואה שמוישה רבינו עשה את הכל, הוא יודע שאהרון אחיו והקדוש רבינו עושה זה הכל מה שהקדוש ברוך הוא אמר, רק הוא חשב, הוא לא מתאים. אז כמו שסבא שלי, כשהוא חשב שמישהו לא מתאים, הוא קנה ממנו את הבכורה, כשאני חושב שמישהו לא מתאים, אז אני גם אקח ממנו את הבכורה. אתה צריך ראייה לדבר הזה. אם אין לך ראייה, אתה יכול לעשות את זה. ידוע לכולם שלאה אימנו, למה יעקב אבינו לא גירש אותה? והיה קם בבוקר, הוא קם בבוקר והנה היא לאה. מה זה והנה היא לאה? שואלת הגמרא, מה עדה שאתה לא אבי ידע? הוא כל הלילה מדבר איתה, מה הוא לא ידע שזה לאה? הוא חזר לא, הוא קורא לה ואומר רחל תביא ככה, עד ככה, רחל תביא, רחל תעשי, הכל יונה לו בתור רחל. בבוקר הוא קם, הוא רואה שלאה. שואלת הגמרא, מה זה? מה קרה עכשיו? הוא אומר, הוא פשוט לא ידע עד עכשיו. למה הוא לא ידע? כי הוא דיבר איתה בתור לאה, בתור רחל, והיא ענתה לו. והענתה לו, אלה הדברים. אז מה פתאום, מה אמרה לו לאה? אמרה לו לאה, אני לא ידעתי מותר לעשות את זה או לא. ידעתי מותר להיכנס לחופה או לא? אם יש לי לשאול, אין במקום הזה בחרן, אין מוצים. בבני ברק, ברוך השם, בכל בניין יש לך 2 מוצים ו3 רבנים. אין לך, בחרן אין לך דברים כאלה. נו, אז מאיפה אתה שואל שאלות? אז היא אמרה לו, יש לי רב אחד שאני שואל שאלות. מי הרב? יעקב אבינו, הוא הרב שלי. למה? שמעתי שאתה מה? אבא שלך שאל אותך, אתה זה בני עשיו או לא? מה אמרת?
אנוכי עשיו בכוריך. אז מה אתה אומר? כלום ספר יש שאין לו תלמידים? מה היא אמרה לו? ראית פעם ספר שאין לו תלמידים? ברוך השם, לכל ספר יש תלמידים. השתמשה בדבר הזה כדי לבוא לעלות תשובה, ולכן יעקב אבינו כבר לא אמר שום מילה, ולכן למה הוא לא אמר שום מילה? הוא אומר, אם היה לה ראיה מהרבי עצמו, מיעקב אבינו, אז לכן יעקב אבינו ביקש שחס וחלילה לא ישתמשו בדבר הזה, כי אני עשיתי את זה לשם שמיים, והוא יכול להשתמש במחלוקת הזאת כדי לחלוק על מוישה רבינו שלא לשם שמיים. טוב, עד כאן הדברים, נחזור לשאלה, מה צריך את הייחוס, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, מה צריכים את הייחוס הזה? מצאתי שאת השאלה הזאת שואל אור החיים הקדוש. נקריא את אור החיים הקדוש כי הוא מאוד מאוד יסודי. יש להעיר על דבר אמת, למה יזכיר השם זיכרון הצדיקים, יצהר, קהת, לוי, במעשה בלתי אגון שכזה? ומה צורך יש בדבר? ורבותינו אמרו שיתפלל יעקב על עצמו שלא ייזכר במעשה זה, משמע שצריך היה להיזכר, אלא שיתפלל, ואני מתפלא על אותם שכן הזכיר. מה יעקב צריך להזכיר אותו? מה הזכרת את קהת? מה הזכרת את לוי? יצהר הבנתי, אתה רוצה לקרוא לו, אין לו שם משפחה. איך קוראים לקורח? לא קוראים לו קורח הקרחי, קוראים לו קורח בן יצהר. פעם לא היה שמות משפחה, פעם היה שם פרטי ושם האבא, יעמוד הרב קורח בן יצהר, זה השם שלו. אז זה השם שלו, הבנתי. מה אתה מכניס לי כאן את קהד, ומה אתה מכניס לי כאן את לוי? לא מבין מה זה, עוד יעקב צריך להתפלל. וחוץ מזה הוא אומר, דתן ואבירם היו איתו במחלוקת, אז למה יש בה בחיבור? ויקח קורח בן יצהר ודתן ואבירם. ויקח קורח בן יצהר, דתן ואבירם, זה חלק מהקבוצה. אז למה מופיע כאן בה בחיבור? דבר נוסף, הוא שואל, למה מופיע בסוף? אחרי און בן פלט אומרת התורה, ויקומו לפני משה, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200. אומר אור החיים הקדוש, היה צריך להתחיל את הכל בחד המחתא. ויקח קורח בן יצהר, ודתן ואבירם, ואון בן פלט, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, ויקומו לפני משה. אתה רוצה להביא את כל הקבוצה כולה. אם זה כל הקבוצה כולה, תזכיר מי היה במחלוקת הזאת. היה קורח, היה דתן ואבירם, היה און בן פלט, ואחרי זה היו 250 אנשים. למה התורה כותבת, ויקומו לפני משה, ואחרי זה באנשים מבני ישראל 50 ו-200? עונה הספר אור החיים הקדוש תשובה מאוד מאוד מעניינת. אומר הספר אור החיים הקדוש, והנה מתכוון הכתוב להודיע יסוד דבר המחלוק. התורה באה לגלות לנו מה היסוד שקורח יצא לחלוק על מוישה רבינו. הרי לקורח באותו רגע שהוא יוצא כנגד מוישה רבינו, יכולים לצאת כנגדו כל מיני אנשים ששייכים לעניין. יבוא קורח ואיתן, אני רוצה תפקיד. יגידו לו עכשיו, גרשון ומררי, גרשון ומררי אחים של קהת. יבואו אחים של קהת, גרשון ומררי, יגידו, רגע, מה קרה? מה קרה? מה אתה רוצה תפקידי? מה קרה? קהת קיבל, אחרי קהת מה? מגיע לגרשון הבכור. גרשון, בשלמה קהת היה מתואני אהרון, הבנתי, קיבלו תפקידים. אומר, יבוא עכשיו, משה רבינו קיבל, אהרון קיבל, למי היה לקהת 4 בנים? מי? אמרם יצהר. אומר, רגע, אמרם קיבל, הבכור של אמרם קיבל, רבותיי עכשיו עוברים למישהו אחר. חוזרים בחזרה לגרשון. יבואו גרשון ומררי, יגידו, גם אנחנו רוצים תפקידים. עוד לפני שאתה קופץ, אנחנו גם רוצים. קהת קיבל, התפקיד הבא זה שלנו. אז היה יכול להיות מוקדי מרי כנגד קורח מצד מי? מצד השניים האחרים, גרשון ומררי. יכל להיות לו, אומר, מוקדי כוח נוספים, יבואו שאר השבטים ויגידו, מה פתאום לוי? די, לוי כבר קיבל מספיק תפקידים, גם אנחנו רוצים תפקידים, גם הם יכולים לבוא למחלוקת. חוץ מזה הוא אומר, יכולים להיות עוד כל מיני אנשים שיבואו לחלוק. באה התורה ואומרת לנו, בוא תראה איך קורח חשבל את הכל לפרטי פרטים כדי להשתיק את כל מוקדי הכוח שיכולים להתנצץ כנגדו. אומר אור החיים הקדוש, אכן התכוון הכתוב להודיע יסוד דבר המחלוקת. שיאמר אדם, מניין עלה על דעת קורח לחלוק על נביא נאמן אשר צדקו נבואתו. וקורח חכם גדול היה, ואיך נשתתה לעשות את הדבר הזה, הרי כל ישראל ירגמו אותו אבן. לזה אמר הטעמים שלקח בדעתו לבוא לריב, ראשונה כי היה בן יצהר, פירוש היותו בן יצהר שהוא גדול משני אחים הבאים אחריו בבני קהת. ואינם יכולים להחציב פניו כנגדו, כי גדול מהם. הוא בא לומר מי היה הבנים שלו, אמרם ויצהר. אם אמרם ויצהר, חברון ועוזיאל לא יבואו בטענו. למה לא יבואו? כי יצהר לפניו. אומר אור החיים הקדוש, אבל יכולים להחציב כנגדו אחרים. מי יכול לבוא להחציב כנגדו?
יכולים לעבור לכנגדו, גרשון אומר הרי. על כן אמרה התורה, ויקח קורח בן יצהר בן קהת, שלא יחציפו כנגדו, גרשון אומר הרי. למה? כי קהת הוא המעולה שבבני לוי, שהיה נושא את ארון הקודשים, ואמרו רבותינו, קורח מנותו, עני ארון היה. פירוש הדבר, קורח מביא פה את כל הייחוד שלו, כדי להשתיק את מוקדי הירי, ולהשתיק את מוקדי הקהת, שיכולו להתעורר כנגדו, אומרת התורה, ויקח קורח בן יצהר. אם הוא בן יצהר, אז חברון ועוזיאל יהיו בשקט. אם אתה אומר בן קהת, מי יהיה בשקט? גרשון אומר הרי, יהיה בשקט. באה התורה ואומרת בני לוי, לומר לך, שהוא שבט לוי מעולה מכל ישראל, ואין שאר השבטים מקפחים אותו בדברו לפני משה, כי מעולה הוא מכל שאר השבטים. ולכן הוא אומר, באה התורה ואומרת, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, להשתיק את כל מוקדי הכוח. ולכן לקח איתו גם ביחד את מי? את דתן ואבירם. למה? לעורר מכוחם שם השבט הבכור ליעקב אבינו. ובאמצעות זה יחשיבו את עצמם, ויקומו לפני משה. מה הם רוצים? הוא אומר, ויקומו לפני משה, הם באו להשוות את עצמם אל משה רבינו. למה? כיוון שכמו שראובן הוא הגדול מכל האחים, הוא גם גדול משבט לוי, רצה כאן קורח לצרף אליו גם את בני ראובן, כדי לסתור את דבריו של משה רבינו. אומר אור החיים הקדוש, ואנשים מבני ישראל, אלה לא הצטרפו למחלוקת. אלה באו רק כדי לתת גיבוי לקורח, הם בעצם לא היו במחלוקת. אותו דבר אומר הספר אוזניים לתורה מעצמו, בלי אור החיים הקדוש. הוא אומר את זה, למה הם לא הצטרפו? כי הם לא היו חצת במחלוקת, הם רק רצו לתמוך, מה שנקרא, הביאו מפגינים בתשלום כדי לתמוך בקורח. אבל לא שהייתה להם טענה, כי אם הייתה להם טענה, אומר האור החיים הקדוש, היה כתוב, ויקומו לפני משה אחרי ואנשים מבני ישראל 50 ו-200. אומרת התורה, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, ולפני זה ויקומו. פירוש דבר שמי קם, ויקח קורח הוא קם, ודתן ואבירם קם, ואון בן פלט קם, אלה קמו. ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, אלה סתם יצטרפו, לתת גיבוי למחלוקת, אבל לא שהם שייכים לעיקר המחלוקת. מה רוצה קורח? אומר אור החיים הקדוש. לכן הוא לקח גם את ראובן, כדי לסתור את משה מן היובל. אמר לו קורח, משה רבינו תחליט, אם אתה הולך אחרי בחורה, אם אתה בוחר את הבחורה, ולכן לך מגיע תפקיד ומגיע כהונה לארון הכהן, תסביר לי למה נתת את זה ליצפן מנוזיאל. אם אתה הולך לפי בחורות, אז הבחור מי זה? הבחור הוא אמרם. הבנים שלו מי זה? משה ואהרן. גמרתם. אמרם גמר. מה פתאום דילגת לעוזיאל האחרון? אז ממה נפשך תחליט? אם אתה לא הולך אחרי בחורה, הבנתי, אז לא הולך אחרי בחורה, אז גם מי מגיע תפקיד? אם אתה הולך אחרי בחורה, אז למי מגיע תפקיד? הוא אומר ליצר. למה? כי אחרי שאמרם קיבל את החלק שלו, התפקיד מגיע ליצר. אז הוא בא לסתור אותו מיני ובי. ואם תאמר לא, אם תאמר לא בגלל זה, אומר בכלל, הוא אומר, הבחורה בכלל מגיעה לראובן, לא לך. ולכן הוא גם איתי הביא אתו את דתן ואבירם, בני ראובן, כדי לסתור את משה רבינו. אם אתה רוצה בחורות, אז למה אתה לא הולך לראובן? ולכן הוא השתתף גם איתם כדי לסתור, אומר האור החיים הקדוש, את משה רבינו מן היובל. עד כאן דבריו הנפלאים של האור החיים הקדוש, יש לנו כאן פשט נפלא ביותר, מה זה ויקח קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, על פי דברי האור החיים הקדוש, הוא השתמש בכל הכוחות האלה כדי למרוד במשה רבינו. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, וממנה נפתח נושא שקצת נרחיב בו בסייעתא דשמיא כמה שיותיר הזמן. בספר סם דרך, לגאון רב שמחה זיסל זיו ברוידה, הוא עומד על נקודה מאוד מעניינת. אני רוצה לפתוח ברעיון נשגב, והוא מדבר דברים יפים, אבל אין לנו את הזמן להקיף את כל הרעיון שלו. אומר הרב ברוידה בספר שלו, תשים לב שעם כל הניסים והמופתים שעשה משה רבינו לעם ישראל, אף אחד לא טעה במשה רבינו לקרוא לו אלוהה. אף אחד לא. היום אחד עושה קצת מופתים, אומרים, שמע, זה בבא, ברבוניה, מה שאתם רוצים. בקיצור, אם זה בבא קמה או בבא מציע, או איזה בבא. בכל אופן, היום כל אחד שעושה קצת מופתים, הופכים אותו לאלוהה. המשך חוכמה כותב, והרלב"ג, כך אמרו לי שהרלב"ג מביא את זה, שלכן משה רבינו לא ידע איש את קבורתו. קושבוך הוא לא רצה שאף אחד ידע איפה הוא קבור. למה? היו הופכים את הקבר שלו למושג של אלוהים. מאיפה אנחנו יודעים שאפשר להפוך קבר למושג של אלוהים? מצאנו אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו ביקש מיוסף הצדיק
שלא יקבור אותו במצרים. למה שלא יקבור אותו במצרים? אחד הדברים, מה שהוא אמר לו, יהפכו אותי לאלוהה. למה שיהפכו אותך לאלוהה? הוא אומר יעקב אינו, כי ברגע שהגעתי למצרים, פסק הרב. אם פסק הרב, אמרו כולם, הנה אלוהה הגיע, פסק הרב. היות ופסק הרב, נהיה אלוהה. לכן משה רבינו, הקדוש ברוך הוא עשה שלא ידע איש את פורתו, יודעים שהוא במול בן פאור, כמו שכתוב, ולא ידע איש את פורתו, אבל הוא קומן את הגמרא בסוף פרק כמה דסותה, שהוא קבור בן פאור, שבפאור עולה, רואה את משה רבינו, יורד בחזרה. אומר המשך חוכמה, ומישהו אמר לי, שאמר פעם האדמור מיללוב, אני שוב, אני מצטט בלי לראות, רק אמר לי פעם יהודי, שזה היה משה רבינו, שביקש מהקדוש ברוך הוא שאף אחד לא ידע איפה הוא קבור. למה? כי כתוב, והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה, אמר משה רבינו, אני מבקש ממך, שגם שאני באדמה, שאף אחד לא ידע איפה אני. הוא אומר, כי באותו רגע שאני בא, הם הפכו את זה לאתר, וכולם עולים לרגל, לבית קברות, אמר משה רבינו, אני תעשה לי טובה, אני כזה ענב, אז גם כשאני מת, הוא אומר, שאני אהיה מתחת לאדמה, אף אחד לא ידע איפה אני. אני זוכר שהיה בחור בישיבה, נסע פעם לאלת, המשגיח בישיבה, תפס אותו. היו משגיחים שהיה להם חוש, אינטואיציה מאוד טוב, ידעו שבחור נעלם, לא יכלת להגיד להם, נסעתי לכותל, ידעו. סיפר לי פעם, תלמיד חכם מופלא, כשהוא למד בישיבת סלובודקה. אז הוא אומר שאחד האבות של הבחורים נפטר. הוא נפטר, והבחורים נסו לנחם אותו. מתי נוסעים לנחם? הסדר נגמר בשעה 22:00, חיכה להם טנדר, נוסעים לנחם, מה פתאום על חשבון הסדר? קיצר הודיעו לאבל שהם יבואו ב-22:00, נוקחים... הוא ישב שבעה בירושלים, 10 יצאו, 11 אמור להיות שם, ולא בזמנים של הרטוב. הזמנים, אני מדבר בתקופה האחרונה, שהדרך לירושלים, שעה, כשאין את המנהרה. עם המנהרה זה שעה ורבע, אבל בקיצור, שעה פעם שלא היה מנהרות, שהיה כביש נורמלי ונסעו לירושלים. הם נכנסים לטנדר, מחכה להם הגאון רב מוישה טיקוצינסקי המשגיח, ואומר, רבותיי, אתם נוסעים לנחם אבלים וחוזרים מיד לישיבה. אומר הרב, למה חשבת משהו אחר? אומר, אל תגידו, אנחנו כבר פה לכותל המערבי. הולכים לנחם, חוזרים לישיבה. כן, כבוד הרב, הכל בסדר, לא נדע. הרב, מחר אנחנו בשחריס, הרב דואג בטח שלא, הרב לא ידע, הכל בסדר. פיין. הבחורים נסעו לירושלים, נסעו לנחם. בסייעתא דשמיא טנדר עם 18 מקומות, נסעו לירושלים, ברוך השם. נו, גמרו ניחום אבלים, 11:55, אמרו בחורים, מה, אנחנו כבר פה, לא נעשה תיקון חצות? תיקון חצות. נוסעים לתיקון חצות, לכותל המערבי, מה? כבר פה, כל עוד 5 שקל, הנהג מוכן להתעכב בכותל, גם הוא רוצה תיקון חצות, וידוע שיש סגולות מיוחדות. הם מגיעים לכותל המערבי, טיקוצינסקי מחכה, אמרתי לכם לנחם ולחזור הביתה. נו, אז זה היסוד הגדול שאותו יהודי רצה להגיד לי, שכשאומרים לבן אדם לא, אז יעשה כן, אתם יודעים, אל תיגע צבע טרי. כל אחד בודק אם זה עוד טרי. זה היסוד. אם הוא לא אומר להם לא לנסוע לכותל, הם בכלל לא חשבו לנסוע לכותל. ניחום אבלים ורדו, אמרת להם לא, באמת אומר, למה לא? אנחנו כבר שם, זה רעיון טוב מאוד. טוב. אז המשגיח שלנו, היה לו חוש אינטואיציה כזה, כל בחור שנעלם לו, הוא ידע להריח, היה לו חוש מישוש כזה להריח. בקיצור, איזה בחור אחד נעלם מהישיבה ליומיים, אחרי יומיים הוא חוזר לישיבה, אומר לו, שולמה לחם, היית בחוץ לארץ? הוא אומר לו, לא, לא הייתי בחוץ לארץ, איפה היית? פה, שם, לא. הוא לא רצה לשקר, להגיד לו שהוא היה בבית, המשגיח היה להתקשר הביתה, לשאול את ההורים. שיאנקי שלכם היה אצלכם ביומיים האחרונים, ואז זה מכניס ללחץ גם את ההורים איפה הוא היה. אז הוא אומר, הייתי פה, שם, קברי צדיקים. קברי צדיקים, קברי צדיקים, איך אמר פעם האדמו"ר מגור, אבני מנחם מגור, שהיה ראש ישיבה, הוא אמר שאנשים נוסעים לרבי מאיר בעל הבניאס. כך הוא אמר, נוסעים לרבי מאיר בעל הבניאס. מתכוונים לרבי מאיר בעל הנס, אבל על הבניאס, זה אומרים, על הדרך. בקיצור, דחק אותו לפינה ושאל אותו אצל איזה קברי צדיקים הוא היה. הוא רצה לדעת בדיוק אצל צדיקים. אז הוא אמר שלמייסה הוא לא מצא, הוא הלך לחפש. הוא לא מצא. הוא אומר, איפה הלכת לחפש? הוא אמר, הוא הלך להרים מואב, הוא הלך לחפש איפה קבור מוישה רבינו. לא מצא, חזר. קיצור, התברר שהבחור היה באלעד. אחרי 5 דקות שלח אותו עם מטוס ארקיע.
חזרה לחפש את משה רבנו, את הקבר שלו, ועד אז באמת הוא לא חזר לישיבה, לא מוצאים אותו, את הבחור הזה. מאז. בקיצור, לפה מה הדברים אמורים? אומר הספר סנדרך, עם כל הגדולה של משה רבנו, שירד עם הסווה והיה שם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי, אף אחד לא בא וסגד סביב למשה רבנו ואמר, הנה, יש אלוהים, הוא האלוהים שלנו, אין דבר כזה. אף אחד לא הפך אותו לאלוקה, אף אחד לא הפך אותו לדמות. כולם ידעו, ויאמינו בהשם ומשה עבדוי. משה רבנו הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. אף על פי שהוא ירד מן השמיים, קרנו אור פניו, כל אחד יכל לייחס לו כוחות עליונים. לא, כולם ידעו את הכלל הזה. שואל הספר שם דרך שאלה מאוד יפה. אם ידעו כולם שמשה רבנו אף אחד לא ייחס לו אלוקה, אז איך יכול להיות שקורח מתואני אהרון היה יוצא לחלוק על משה רבנו? איך יכול להיות? מביא הספר שם דרך דברים שכתוב בדעת זקנים מבעלי התוספות, כאן בחומשים מופיע בסוף החומש, מופיע דעת זקנים מבעלי התוספות. אומר דעת זקנים מבעלי התוספות, אני מקריא לכם את הפשט השני שלו. ועוד אמר קורח, ויקח קורח בן יצהר, מה זה יצהר? כתוב בתורה, תירושך ויצריך, תירוש זה יין, יצהר זה שמן. ובכל המשקין כשתיתן בהם שמן, השמן עולה למעלה. איפה תיקח משקה? קח חלב, שים בתוך השמן, השמן יצוף. קח יין, שים בתוך השמן, השמן למעלה. כך אומר, מתפוזים, שים למעלה שמן, השמן יצוף למעלה. תמיד השמן טף למעלה. אם אתה רוצה לקבור את השמן, מה הדרך שלו? חול, זה הדרך היחידה. ולכן אומר שלמה המלך, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. מה זה טוב שם משמן טוב? מה הקשר בין שם לשמן? אומר פשוט מאוד. שמן, אתה רוצה לקבור אותו, מה אתה עושה? אתה שם עליו חול ואז אין יותר שמן. בכל משקה הוא יצוף למעלה. שם, אדם יכול להעלים את השם שלו כל החיים שלו. מתי השם שלו צץ החוצה? אתם יודעים מתי? שמכניסים אותו לחול. בית שמן שאתה שם אותו בחול, אין שמן. בן אדם שאתה שם אותו בחול, אז יוצא השם שלו החוץ. אמרו, וואו, אתה יודע מה? הוא חילק כל כך הרבה זדקה, אתה ככה, אתה בא נראה, בואו, איזה סיפורים, מה זה, אתה ככה עשה. פירוש הבא אומר, טוב שם משמן טוב. למה? כי שמן נגלע באדמה אחרי ששמים עליו חול. השם של בן אדם צץ החוצה אחרי החול. שמים עליו חול, יוצא החוצה. אומר הספר דעת כנים מבעלי התוספות. אמר קורח, אני שמן. דרך אגב, ראיתי בספר מגדים חדשים, הוא כותב שאסור לעשות קידוש על יש. ישנם יהודים שעושים קידוש על יש, אתם יודעים מה זה יש? לוקחים ברנדי, ויסקי, עושים, החסידים נוהגים לעשות קידוש, בקידוש הרבה נוהגים לעשות על יש. כתוב שגם מי שעושה על יש צריך לעשות על רביס, אבל מי מסוגל לשתות רביס ויסקי? יש כאלה שמסוגלים לשתות, אבל האנשים האלה בדרך כלל גם לא עושים קידוש, כי הם לא ערים. בשעות האלה. אבל אז מלא לוקחים קצת יש, עושים מזה. אז מלא המנהג הוא עושים קצת יש, לוקחים קצת יש ומשותים איתו. אומר הספר מגדים חדשים, אי אפשר לעשות על יש. ככה אמר לו מישהו. למה? מסיבה פשוטה מאוד. כי יש, כל דבר שמן צף למעלה. הוא אומר, אם תיקח אלכוהול ותשפוך לתוכו שמן, הוא אומר, השמן ירד למטה ואלכוהול יעלה למעלה. אז זה סימן הוא אומר שהיש הוא לא משקה. כי מה שכתוב בחז"ל, שהשמן צף על כל המשקים כולם. אם אתה רואה שהיש, ביש, השמן יורד למטה, סימן שזה לא משקה, אז איך אתה עושה עליו קידוש? ככה שואל הספר מגדים חדשים, כהערת אגב. רבותיי, כותב כאן הספר דעת כנים מבעלי התוספות. ובכל המשקים שתיתם בהם שמן, השמן עולה למעלה. ועל כן אמר קורח, דיני להיות למעלה מכולם. ולא עוד, אלא שכתוב, ואלה בני היצר, וכי יש בנים לשמן. הפסוק נמצא בספר זכריה. אלא אלו אהרון וחור שנמשכו בשמן המשחה. אהרון נטל כהונה ודוד נטל מלכות. ומה אלו שלא נמשכו אלא בשמן בלבד נתנו כהונה ומלכות? אני שאני בן השמן אינו דין שיהיה כהן גדול או מלך? מיד חלק על משה רבינו. אומר הספר דעת כני מבעלי התוספות. אתה יודע למה הוא יצא לחלוק? כי השם שלו הוא בן יצהר, זה השם שלו. ויקח קורח בן יצהר, אמר אני הבן של יצהר, אני הבן של השמן. אם אני הבן של השמן, השמן צף למעלה. אם אני צף למעלה, אני צריך להיות ככה. אומר הספר שם דרך, למדנו מכאן דבר נורא. שמה? שהדור הנפלא הזה שנקרא דור המדבור, דור דעה, את מוישה רבינו הם לא טעו להפוך אותו לאלוהה. כולם ידעו מוישה רבינו נציגו של הקדוש ברוך הוא. אין לו דין של אלוקות.
ועם כל זה קורח הלך ונפל במה? נפל בדבר אחד, נפל בזה שאמר אני יצר, אם אני יצר אני שמן, ואם אני שמן אני צף מעל כולם. מה פירוש הדבר? אומר הספר סן דרך, זה בא ללמד אותנו כמה המדבר ייחסו ונתנו כוחות למה? לשמות של אנשים. אם קורח יצא לחלוק, פירוש הדבר, מה זה יצא לחלוק? אומר לו משה רבנו, תדע לך שאתה תיקח מחר כתורת, רק אחד יוצא החוצה. תדע לך שבכתורת מתו נדב ואביהו, תדע לך שהכתורת הזה הוא שם ממוות. תדע לך שמחר אתה לא חי, וקורח הולך לחלוק. לא מה שרשי כותב, כיוון שרשי יצא ממנו שמואל הנביא. אומר לנו הדעת כלים בעלי התוספות, אתה יודע למה הוא יצא לחלוק? בגלל סיבה אחרת לגמרי. מהי הסיבה? הוא יצא לחלוק כי הוא אמר, אני הבן של יצר, אני הבן של השמן. פירוש הדבר שמבחינתו שם מהווה דבר כזה חשוב, שכדאי באמצעות השם לצאת למלחמה כנגד מוישה רבינו. והדבר הזה הוא פלא. אומר הספר סן דרך, בוא ותראה עד כמה המושג הזה של השם מהווה מהות. אני רוצה ברשותכם להביא כמה וכמה דברים. התורה כותבת בספר בראשית, וייצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. פירוש הדבר שהאדם הראשון הביאו לפניו את כל הבהמות והוא קרא להם שמות. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית הארץ. באים חז"ל במדרש רבה, אמר רבי יחא, בשעה שאדם הקדוש ברוך הוא עמד לברוא את האדם, בשעה שהוא עמד לברוא את האדם, תודה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו לדברו. אומר רבי אבא, בשעה שהקדוש ברוך הוא הלך לברוא את האדם, הוא נתייעץ עם מלאכי השרת. שאלו אותו מלאכי השרת, מה זה האדם הזה שאתה הולך לברוא? מה הגדולה של האדם? מה התשובה שהוא אמר? האדם הזה יודע לתת שמות לכל הנבראים. הוא יודע לתת שמות. אמרו למלאכים, מה הבעיה? תביא נקרא. העביר לפניהם סוס, אמר, מה זה? קראו לו עציץ. אתה מביא דוגמה. מה זה? בננה. סתם שמות, אני לא אומר שזה מה שקראו. אמרו לו, קראו שמות. אמר להם, מה פתאום? צריך לדעת מה מונח במהות שלו. אמרו לו, ככה? העביר לפני האדם הראשון, אמר לו, מה זה? אמר לו, זה סוס. מה זה? זה חמור. מה זה? זה גמל. ידע האדם הראשון כל בהמה וכל חיה וכל בעל חיים לדעת מה מהות שלו. ישנם ספרים שעוסקים בזה, רבינו בחיי מדבר על כמה מהם, הוא מדבר על הנשר, הוא מדבר על האריה, ישנם כמה דברים שהוא מבאר אותם מה מונח בהם. אבל ידוע לכולם למה קוראים לחתול חתול, למה השם שלו חתול? ראיתי פעם אחד המפרשים, כי הגמרא במסכת עירובין אומרת שהחתול מכסה את שעתו, מכסה את הצועה שלו, אותו דבר, לכן קוראים למה שעוצים את הילדים הקטנים, קוראים לזה חיתול. למה קוראים לזה חיתול? על שם החתול שמכסה את הצועה שלו. ולכן זה בא להגיד לנו כל דבר שיש לו שם, יש לו מהות. אז לזה קוראים סוס בגלל סיבה מסוימת, וזה חמור וזה גמל. שאל אותו הקדוש ברוך הוא, איך אתה צריך להיקרות? אמר לו, אני ראוי להיקרא אדם. למה אתה אדם? שנבראתי מן האדמה. שאל אותו הקדוש ברוך הוא, ואיך יקראו לי? אמר לו, אתה ראוי להיקרא אדון. אף על פי שהוא לא קרא לו אדון, כי הגמרא במסכת ברכות אומרת שהאדם הראשון לא קרא לו אדון, הראשון שקרא לקדוש ברוך הוא בשם אדון, מי היה? אברהם אבינו, כך אומרת הגמרא בברכות. אם ככה, עם כל זה, אמר לו, אתה ראוי לקרות אדון, למה? כי אתה אדון לכל בריאותיך. רבותיי, האדם הראשון קרא שמות לכל הנבראים, ושם משמש את המהות שלו, המהות של האדם, המהות של הבעל חיים. כותב שם הרד"ק, עותר החזקוני, כולם אומרים שהוא קרא שמות לכולם חוץ מהדגים. למה הדגים לא? כי הדגים מכוסים, והעבירו את כולם לפני בני האדם, ולפי האדם הראשון, והדגים אי אפשר להוציא אותם מהמים, ימתינו כל הדגים עד שהוא יקרא להם שמות, יש כל כך הרבה שמות של דגים, אז לכן לא קראו לו, לדגים לא קראו, ואין להם שמות, מהתורה אין להם שמות, רק התנינים הגדולים, לוויתן, אבל אין שמות. כותב החזקוני, ואותו דבר כותב הרד"ק, שהשמות שניתן להם הוא מציידי הדגים, הדייגים, הם קוראים, אנחנו מכירים גמרא, שהגמרא אומרת, אינו דומה דג העולה באספמיה לדג העולה באקו, אומרת הגמרא. זה שונה, את תגיד, אינו דומה בורי לבקלה, תגיד את השמות. הגמרא אין שמות, אינו דומה דג שעולה מפה, עולה מפה, אין שמות, זה דגים. מי נתן להם שמות? הם חדל, ציידי הדייגים, הציידים של הדגים הם קראו. עד אחד מאוד חיבב את חמותו, קרא את הדג נסיכת הנילוס. כל אחד
נתן שם לפי מה שהוא מחלל. לא שיש שמות שהתורה קוראת לשמות, אדם הראשון גם לא נתן שמות. הבאתי את כל זה כהקדמה לקראת פצצה. מה הפצצה? אני לא הולך עכשיו להסביר את כל העניין של שמות, צריכים פעם להקדיש את זה שיעור בפני עצמו. אני רוצה להראות לכם עד כמה שם הוא דבר נורא, עד כמה שם משמש את הפנימיות של האדם, עד כמה השם משמש לראות מה מונח בתוך האדם הזה פנימה. בואו נקרא ברשותכם גמרא, במסכת יומה, אומרת הגמרא. שלושה גדולי עולם יצאו למסע, יצאו לדרך, הגיעו לשבת, היו נאלצים לנפוש באיזה פונדק דרכים. השלושה קוראים להם רבי מאיר, רבי יהודה ורבי יוסי. שלושה יצאו לדרך, הגיע שבת, יום שישי אחר הצהריים, הם כבר לא רצו ללכת, כבר הגיע כמה שעות לפני שבת, הגיעו לפונדק דרכים, ראו שזה בהכשר הבדת, אפשר לחנות פה אוכל כשר למעברים, חנו שם. היות והם באו, והיה להם כסף עליהם, הם רצו להפקיד את הכסף באיזשהו מקום. פעם לא היה, היום ברוך השם בתי מלון, בכל חדר יש לך כספת פרטית, עם קוד, פעם לא היה, פעם היה כספת, מי שבא עם כסף, היה כספת לבעל בית המלון, היה נותן לך מפתח, היית סוגר את זה בסקית, מי שזוכר פעם איך נראים בתי מלון לפני 50 שנה, עוד פעם לא היה בתי מלון, אבל נדבר על משהו מה שהיה פעם בתי מלון, אנשים נסעו, באו לבעל בית המלון, נתן לך סקית, קשר אותה עם הנעול, וסגר את זה בכספת שלו. הם באים, ובעל בית המלון נמצא שם בלובי, הוא היה מקבל את הציבור, שואלים אותו כבודו, שואל אותו רבי מאיר, איך קוראים לך? אומר לו, בעל בית המלון, קוראים לי קידור. קידור. רבי מאיר אומר, אני אצל בן אדם כזה לא שם כסף. אני קידור. למה? כי כתוב פסוק בפרשת האזינו, קידור תהפוכות אימה, בנים לא אמון בה. איך אפשר להאמין לבן אדם שהשם שלו קידור? באמת שם כזה דפוק, מי קורא כזה שם? קידור. בקיצור, קרא לו שם קידור, בקיצור, לא שם אצלו הכסף. אומרת הגמרא רבי יוסי ורבי יהודה שלא חששו לשמות, אמרו לו כבודו אפשר לשים, כן, נתן להם שתי שקיות, זה שקית מספר 5, זה שקיר מספר 6, ובוך השם שם אצלו בכספת. נו, רבי מאיר שלא שמח עליו, מה הוא עשה? הגיע שבת קודש לפני שבת, רבע שעה לפני שבת, שכבר אין לוויות, ואף אחד לא עולה לבית קברות, הגיע לבית קברות, אומרת הגמרא, ושם את הרכוש שלו מתחת לאיזה קבר, קבר אחד, חפר שם משהו, חיסה אותו בחול ושם עליו קרטונים, כדי שגם אם ילדים יבואו לשחק שם, אז מלא לא יתקעו, שם את זה שם. בבוקר, אומרת הגמרא, הגיע אדון קידור, ראה שלושה תלמידי חכמים, יושבים ליד השולחן לסעוד את סעודת השבת, ניגש אליהם, אומר, רבותיי, חלמתי חלום. מה חלום חלמת? אבא שלי בא אליי בחלום, ואמר לי שמישהו שם לו ליד הראש בוכתה של כסף. הוא נקבר, אבא שלי כבר נפטר, אמר לי, תשמע, קידור, אל תעבוד קשה, מישהו שם בוכתה, נמצא בבית קברות ליד הראש, לך ככה כסף. מה אתם אומרים, זה חלום אמיתי? שואל אותו רבי מאיר, תגיד, ליל שבת, מה אכלת? אומר, אכלתי דגים, איזה אכלת? אומר, חריימה, אומר, הוא, חריימה, יש הרבה חריף. חריף, מביא כל מיני הסיטואציות. חכה עד תשען אחרי צהריים, אם זה יחזור, תבוא אלינו. בראבו, אומרת הגמרא, נגמרה הסעודה, והלך רבי מאיר להיות ליד בית קברות. מה שבטוח, שלא יחלום פתאום ב-10 בבוקר, עוד פעם. מה שבטוח, לימור עם החלומות. אומרת הגמרא, יצא שבת, לקח את הכסף, חזר לחדר. בבוקר יום ראשון, אומרת הגמרא, הגיעו אליו רבי יוסי ורבי יהודה לאדון קידור, ולרב אלה, הנה הפתק מספר 5, בבקשה, איפה השקיות עם הכסף? אומר, מה זה פתק 5? מה זה הדבר הזה? אומר, אצלי כסף? אני אין לי כספת בכלל. אין כסף? מה אין כסף? נתת לנו פתק. אומר, אני פתק אמת. מה זה פתק אמת? אני אין לי כאלה דברים בכלל. מאיפה הבאתם את זה? אולי מהמלון הקודם. אני אין פה כסף. אתה רואה פה שלט? אין אחריות. יש פה שלט. זה לא ממני. בראבו. בקיצור, נראו שקרו בבעיה, אומרת הגמרא, קראו לו למזבעה כדי לשתות איתו קצת יין. אמרו, אולי השתיין יגיד להם איפה הכסף נמצא. הבחור כנראה השתיין גם קודם. בקבוק אחד לא גורם לו שום דבר, לא פתח את הפה שלו, אבל אומרת הגמרא, היה לו שפם גדול. היה לו שפם, כנראה היה רסר, בקיצור, היה לו שפם גדול, והשפם שלו, אומרת הגמרא, היה מלא בעדשים.
עדשים, בבוקר הוא אכל עדשים. אומרת הגמרא, אדם שנוטל ידיים למים אחרונים, צריך להעביר את המים האחרונים גם על הפה שלו, לנקות גם את הפה. הוא כנראה שעל מים אחרונים הוא לא הקפיד. הוא לא הקפיד על מים אחרונים, אז הוא גם לא העביר על הפה שלו. בקיצור, ראו שיש לו עדשים, עלו למעלה לדירה שלו, הוא גר במלון למעלה, דפקו אצל אשתו בדלת, אמרו, סליחה הרבנית, בעלך שלח אותנו, ואמר ששתי שקיות, 5 ו-6, תתני לנו, ואמר, יש סימן, שהיום בבוקר אכלתם עדשים לארוחת בוקר. מה נכון? אם בעלי אמר עדשים, רק אנחנו יודעים שאכלנו עדשים, עשיתי לו הפתעה לבוקר, עשיתי לו עדשים. הלכה לארון, הוציאה לו שקית 5 ו-6, נתנה, אומרת הגמרא, לקחו הכסף, הלכו הביתה. הלכו הביתה, אומרת הגמרא, חזר אדון קידו בצהריים לאכול ארוחת צהריים, אומרת לאשתו, תגיד, אתה דפוק? ביום שישי אתה גונב, ביום ראשון אתה מחזיר, למה אמרת להחזיר את... אני אמרתי להחזיר הכסף? הם היו פה, אתה אמרת עם שפם, אמרת, יש לך עדשים, אה? אמרת עדשים? אני אמרתי עדשים, מאיפה לקחת? תפס אדון קידור את אשתו, וגם הרג אותה. בקיצור, קידור תהפוכות אמה, בנים לא אמון, הרג את אשתו. אומרת הגמרא, מים אחרונים הרגו את הנפש, כך אומרת הגמרא. רבותיי, למדנו מכאן שרבי מאיר, רבי בדיק בשמי, אמר קידור לא מתאים לי. למה? קידור תהפוכות אמה, בנים לא אמון בה. אני רוצה להביא לכם עוד גמרא אחת, בעזרת השם, ובזה לסגור את הקצרות. ישנה גמרא במסכת יומא דף ל"ח. המשנה אומרת לנו על כמה וכמה אנשים שבזמן בית המקדש היה להם ידע מסוים בדברים מיוחדים שאיתו הם השתמשו כדי לכבד את עבוד השם בבית המקדוש. אף אחד לא ידע את הטכניקה שלהם, זה היה דבר מיוחד בשבילהם, ואף אחד לא ידע לעשות את מה שהם עושים. הגמרא מונה כמה מהם. אחד מהם, אומרת הגמרא, נקרא את המשנה, זה משנה במסכת יומא דף ל"ח. אומרת המשנה יומא דף ל"ח. ואילו לגנאי, המשנה הקודמת בדף ל"ז עמוד א', מונה הגמרא כמה אנשים שעשו דברים יפים בבית המקדש והיו משבחים אותם. אומרת הגמרא כמה וכמה אנשים, בן קטין עשה י"ב דד לכיור, אומרים חז"ל. מונבז המלך היה עושה ידות הכלים של יום הכיפורים של זהב, אילן אמו עשתה נברשת של זהב, ניקנור, אומרת הגמרא, ניקנור, נעשו ניסים לדתותיו, היו מזכירים אותו לשבח. המשנה מונה כמה וכמה אנשים שעשו דברים בבית המקדש והיו משבחים אותם. אומרת המשנה במסכת יומא דף ל"ח, ואילו לגנאי, היו מלמדים על כמה וכמה משפחות לגנאי, ואילו הם בית גרמו, שלא רצו ללמד על מעשה לחם הפנים, הייתה להם טכניקה איך עושים את לחם הפנים, שגם אתה מוציא אותו הוא לא נשבר, אף על פי שהוא לחם גדול וכבד, הוא לא היה נשבר. איך הם היו עושים? היה להם טכניקה. הגמרא אומרת שגם הביאו אומנים ממצרים, הם לא ידעו לעשות את זה כמותם, היו מחממים מבחוץ ובפנים. הגמרא מביאה בדיוק את הטכניקה איך שהיו עושים את זה. ממילא, אומרת הגמרא, לאחר שיש לך את בית גרמו שדרשו אותם לגנאי, אומרת הגמרא, בית אפטינס לא רצו ללמד על מעשה הקטורת. בית אפטינס היה להם טכניקה איך עושים את הקטורת, שהקטורת שהם היו מייצרים היה מעלה עשן באופן ישיר בלי זיגזוג, היה עולה הדבר למעלה. כל קטורת שאחרים הכינו, עשן היה מתפזר, זה היה עולה באופן ישיר בלי לזגזג. זה דבר מאוד יפה, אתה רואה עשן, אף על פי שיש רוח, עולה באופן ישיר, ולכן הייתה מעלה מיוחדת של אותה משפחה. הוגרץ בן לוי היה יודע פרק בשיר. הוגרץ בן לוי היה יודע לשרוק, לתת שריקה באופן מיוחד. אומרת הגמרא, שהוא נתן שריקה, הוא היה לוי, הלווים היו משוררים, הוא נתן איזה סיום עם איזה שריקה, שכל מי ששמע את השריקה שלו, אומרת הגמרא, היה מיד מסתובב אחורה לראות, שיעו, איזה שריקה, איזה דבר, וואו, איזה דבר, כזה מין דבר יפה הוא היה יודע לעשות בתוך הפה שלו. הדבר האחרון שאומרת הגמרא, בן קמצר לא רצה ללמד על מעשה הכתב. על ראשונים נאמר זכר צדיק לברכה, ועל אלו נאמר שם רשעים נרקב. על הראשונים אמרו עליהם זכר צדיק לברכה, ועל האחרונים שם רשעים נרקב. מי זה הראשונים ומי זה האחרונים? כאן יש מחלוקת בין ראשונים. האם הכוונה על ראשונים זה המשנה הקודמת? המשנה הקודמת שמדברת על אנשים שעשו בבית המקדש, בן גמלה עשה, ויש לנו בן קטין עשה, ויש לנו מונבז, ויש לנו את, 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 את ניקנור, כל מה שהמשנה מונה קודם, אותם עונים לשבח, ויש כאלה שאומרים לא. הראשונים עונים אותם לשבח, מי זה? בית אפטינס אחד, בית גרמו אחד, והוגרץ בן לוי השלישי, אלה דורשים אותם לשבח. את מי דורשים לגנאי? דורשים לגנאי את בן קמצר. למה בן קמצר?
אומרת הגמרא, כי בן קמצר היה לו ידע לקחת ארבעה קולמסים בתוך האצבעות שלו, ובארבעה קולמסים האלה היה כותב את שם השם בבת אחת. י' ו' ק' בבת אחת, א' ד' נ' י' בבת אחת. מה הרווח בזה? הרווח בזה שאתה כותב אותו בלי הפסק. כשסופר כותב ספר תורה, אז הוא לוקח את הדיו, וקודם שהוא לוקח את הדיו לפני שם השם, הוא דבר ראשון צריך לעשות איתו קודם טאגים, או לתקן איתו את האות הקודמת, לא להתחיל בדיו חדש עם שם השם. ואחרי שהוא מתחיל, הוא כותב, הרי אני כותב לשם קדושת השם, ואסור לו לדבר אפילו לא מילה אחת. ולכן הדבר הזה צריך אחריות גדולה מאוד. בן קמצר הייתה לו ידיעה לקחת ארבעה קולמוסים, להגביל אותם ולכתוב בבת אחת את שם הוויה. זה נעשה בבת אחת, בלי הפסק, בלי הפסק של מחשבה, והדבר הזה מיוחד מאוד לכתוב שם השם. הוא לא רצה ללמד את הטכניקה הזאת לאף אחד. אומרת הגמרא, הראשונים עליהם נאמר זכר צדיקים בברכה, ועל האחרון שבהם נאמר שם רשעים נרקב. שואלת הגמרא, זה פסוק בספר משלי בפרק י', שואלת הגמרא, מה זה שם רשעים נרקב? אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, רקיבות תעלה בשמותן, שיעלה לו ריקבון על השם שלו. מה זה? אז ישם רשעים נרקב, ריקבון יעלה, כמו שחלודה שבעל מנעול, אתה לא יכול לפתוח אותו, שריקבון יעלה על השם של בן קמצר. איזה ריקבון? אם אתה לא קורא את השם הזה, אם השם הזה לא נמצא, אז יש לו ריקבון, אתה לא שומע ממנו יותר. אם יש, אתה קורא לשם הזה אצל מישהו, אז מילא לבן שלו יהיה שם כזה, ולאבא יהיה שם כזה, ולנכד יהיה, הולך בדורי דורות. אם אבא קראו לו אברהם, והבן קוראים לו יצחק, אז אחרי זה הדור השלישי כבר יקראו לו אברהם, ואחרי זה הדור הרביעי יקראו לו יצחק, וככה זה עובר, השמות כל הזמן, על שם מי? על שם סבא אברהם, על שם סבא יצחק, על שם סבא יעקב, הכל חוזר בחזרה. אבל אם אתה לא קורא שם, אין יותר את השם בן קמצר, עולה עליו חלודה, מה נחר שמי, אף אחד לא יודע בן קמצר, נגמר הסיפור הזה, אין יותר את השם הזה. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, זה מה שכתוב כאן, שם רשעים מרכב, מה יהיה שם רשעים מרכב? רקיבו תעלה בשמותן, דלא מסגינן בשמיו, לא קוראים יותר בשם הזה בן קמצר. אם לא קוראים בשם הזה בן קמצר, אז אין יותר את השם הזה בעולם. מיטיב רבינה, רבינה מביא כאן סיפור רבותיי פחד חדים. מעשה בדואג בן יוסף, דואג בן יוסף, ילד שאבא שלו נפטר כשהוא היה תינוק, אבל אבא שלו היה עשיר עצום והוריש את כל הנכסים האלה לאמא שלו. אמא שלו כל כך אהבה את הילד שלה, אומרת הגמרא, כל שבוע הייתה שוקלת אותו, כל שבוע עשתה טיפת חלב בבית, או כל שבועיים שקלה אותו. כמה שהוא עלה במשקל, היא תרמה זהב לבית המקדש. עלה 100 גרם זהב, הייתה לוקחת, כנראה היה להם איזה חברה להצורפים, לקחה 100 גרם זהב, שלחה לבית המקדש. עלה 300 גרם, שלחה 300 גרם לבית. ככה, כמה שעלה, שקלה אותו, ככה הייתה שוקלת ושולחת בית המקדש. אומרת הגמרא, מעשה בדואג בן יוסף, שהניח אביו בן קטן לאמו, בכל יום הייתה אמו מודדתו בטפחים, ונותנת משקלו של זהב לבית המקדש. רבותיי, תראו איזה מעלה של אישה. שוקלת, נותנת את המשקל שלו לבית המקדש, פחד חדים. וכשגבר האויב רחמנא ליצלן, נבוכדנצר נכנס לירושלים והרחיב את הבית הראשון, היה בירושלים רעב ולא היה מה לאכול, האמא החמודה שלו ששקלה אותו כל פעם ונתנה זהב לבית המקדש, מה עשתה איתו? שחטה את הבן שלה, שמה אותו במקרר, ואכלה כל פעם קצת ממנו. ועליה כונן הנביא במגילת איכה, הנביא ירמיהו, אם תאכלנה נשים פריים, מה ההמשך? עוללי טיפוחים. אם תאכלנה נשים פריים, מי זה? האמא שדואג בן יוסף, את מי המחלה? עוללי טיפוחים. היא הרי מדדה אותו בטפחים, היא הרי מדדה אותו במשקל, בסוף מה היא עשתה? היא אכלה אותו. אומרת הגמרא, תגיד, אתה יודע למה זה קרה? למה זה קרה דבר כזה? אומרת הגמרא, כיוון שאבא שלו ואמא שלו קראו לו בברית בשם דואג. איך אתה קורא שם דואג? דואג היה? דואג היה? אדומי. ומה עשה דואג? נלחם כנגד? דוד המלך. אז איך אתה קורא את השם הרשע הזה, דואג האדומי, איך אתה קורא לו? אתה קורא ילד השמו של דואג? אם אתה קורא שם הילד של דואג, לא פלא שזה קרה. כך אומרת הגמרא. דבר נורא והיום. למדנו מכאן
שבן אדם נותן שם, אז מה אמר פתח קוראים לו? דואג, לא קוראים לו, מה אמר פתח קוראים לו? התשובה היא כי התכונות האלה של דואג האדומי נכנס בילד הזה, וזה הדבר הנורא שחזם מלמדים אותנו, עד כמה כשבן אדם קורא שם, עד כמה זה משפיע. הבאתי את כל זה רק כדי לסיים את השיעור. רבותיי, בא הספר, הספר חתם סופר על התורה, ואומר חתם סופר, תמה אני, איך ייתכן דבר כזה, צדיקים בני לוי, יקראו את השם של הילד שלו, קורח, קורח בעם ישראל, ולא נאמר, ואלה בני אוליבמה בת ענה, בצבעון אשת עשיו, בתלת עשיו, את יאוש, את יעלום, את יעלם ואת קורח. פירוש הדבר זה שם של אחד מאלופי עשיו, אותו דבר מופיע שם, אלוף קורח, אלוף געתם, אלוף עמלק. שם של... מה רבנו? מה לשאול? מה? למה כתבו את השם שלו בספר תורה? למה נמרוד נכנס לספר תורה? למה נמרוד, נמרוד? אז עכשיו תענה לי על נמרוד. אם יהיה לך תשובה על נמרוד, אחרי זה נדבר על קורח. אתה דילגת ישר לקורח. תראה קודם נמרוד, אחרי זה נמרוד, אחרי נמרוד, נעבור הלאה. עשיו, למה נכנסת לתורה? נכנסו. השאלה שלך היא הרבה יותר קשה, על נמרוד אין פרשה, על קורח יש פרשה. אין פרשת נמרוד בתורה, איזה פרשה יש? פרשת קורח. ופרשה, שם של פרשה, הוא זכה להרבה יותר. רבותיי, לעתיד לבוא, כך כתוב, לעתיד לבוא, יהיה צדיק כצבא ריפרה, סופי תיבות קורח, כן? מה? למעלה עתידית שתהיה לו, בעזרת השם. הוא יבוא לתיקון, כמו שכתוב בגמרא במסכת קידושין, שמשל שמה, משל שהתוספות מביא. רבותיי, אומר החתם סופר, איך אפשר לקרוא לילד בשם קורח, על שם אלופי עשיו? למדנו ששם של אדם שמונצח קורח אחד מאלופי עשיו, אל תתפלא שהילד הזה הגיע למצב כזה, לחלוק על משה רבינו. למדנו מכאן, אומר אור החיים הקדוש, בא התורה להגיד לך, ויקח קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי. לומר לך, אתה יודע איזה נתונים מצוינים היה לאיש הזה? הוא בן של יצהר, והוא בן של קהת, ושם של לוי. תראה מה זה, השבט הנבחר. מבין השבט הנבחר יש לו את קהת, שמה היה קהת? מתואני ארון היה. והמעלה מעליו מה הייתה? שהיה בן יצהר. השמן נמצא בראש. אם השמן נמצא בראש, גם בקורח מותר להיות בראש. זה נכון. אבל איך אתה נותן שם של אחד מאלופי עשיו? איך אתה נותן שם לאדם כזה? שם של אחד מאלופי עשיו? אל תתפלא שיש דבר כזה. רבותיי, הפלא הוא מופלא, הפלא גדול, ורבותינו כולם מנסים להבין מה מונח כאן. זה לא שיעור שאני רוצה למקד אותו על דבר אחד. השאלה שבאה גם בחידה, ואותו דבר גם בחתם סופר, ששואלים אותה שאלה, איך מותר לקרוא את השם שאול? איך קראו למלך הראשון שהיה בעם ישראל בשם שאול? למה? למה באה השאלה? שאול בן הכנענית זה אחד, זה היה זמרי בן סלוף. אבל לפני זה היה אחד מהמלכים של אדום, היה שאול מרחובות הנהר. איך מותר לקרוא את השם שאול? ככה שואל החידה, וכך מופיע בספר שולחן גבוה, וכך מופיע בחתם סופר. שאלה גדולה מאוד. כותב החידה, שאלה נוספת, איך קרא משה רבינו את שם הבן שלו בשם? אליעזר. מה הבעיה לקרוא לשם אליעזר? אליעזר, עבד אברהם. ואברהם אבינו אמר לו, אתה ארור, בן ארור מדבק בברוך, שואל החידה בשם הגדולים, איך יכול להיות דבר כזה שקוראים בשם אליעזר? התשובה, מה? התשובה שאומרים חלק מהמפרשים. מה? בסדר, אבל השם אליעזר הוא של השם שנתנו לו בברית, אז נמלא. איך השם הזה? רבותיי, זו השאלה שהמפרשים שואלים, וראיתי בספר מגדים חדשים שמביא תשובה של לחם שמיים ועוד, שממתי לא קוראים בשם של רשע? מהרגע שאמר שלמה המלך שם רשעי מרכב. לפני שהוא אמר שם רשעי מרכב, ואיפה אתה יודע שאסור לקרוא בשם כזה? לפני שהוא אמר, זכר צדיק לברכה, ושם, מתי אתה יודע שזכר צדיק לברכה ושם רשעי מרכב? אחרי ששלמה המלך כתב, מאז אנחנו כבר לא קוראים שם, אבל קורח הוא אומר,
שהיה לפני שהיה שלמה המלך, ודואג האדומי, אז זה כבר היה אחרי שהיה שלמה המלך. אז דואג, הוא אומר לכן, קראו בשמו לכן אמא שלא אחראה אותו. אבל אומר שאול, היה עוד לפני שהיה לך דוד המלך, עוד לפני שהיה שלמה המלך, לכן אין בעיה לקרוא בשם הזה. למדנו מכאן בפרשה הזאת, מה הניק את קורח לצאת למחלוקת, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי. אומר לנו הספר סן דרך, דע לך, עד כמה השם של יצהר הוא כל כך חשוב, שלא נפלו אף פעם לחשוב שמוישה רבינו יש לו דין של אלוקות, אבל אם כל זה, השם הזה יצהר היה שם כזה, שבגינו יצא קורח למחלוקת. אומר החתם סופר, השם קורח זה שם עצמו שמושך רחמנא ליצלן הרבה מכוחות הטומאה, והכוחות הטומאה האלה באים ממלכותו של אדום. לכן צריך לדעת עד כמה אדם צריך להיזהר שלא לקרוא שמות כאלה. אני רוצה לספר לכם סיפור, לא המדרש עיקר אלא המעשה, ועוד בשבוע שעבר היה לכם חופש, אז אני אקח עוד 5 דקות מזמנכם. תודה רבה. אני רוצה לקחת ברשותכם עוד 5 דקות מזמנכם. אני לא יודע אם הבן אדם הזה חי או האדם הזה לא חי, אבל אם הוא חי, אז ודאי שהדברים שלו יהיו להחזיר הרבה אנשים לחשוב עליהם. אם הוא לא חי, אז הדברים האלה יהיו לעילוי נשמתו התאורה. לפני כמה שנים, לא יכול להגיד לכם כמה, עם 7-8 שנים, יום אחד אני יושב בבית, בטלפון שלי אני רואה מספר מחוץ לארץ. היות והעסקים שלי הם רק בארץ. התפלאתי מי מחפש אותי מחוץ לארץ, זה מספר גם לא מוכר, זה לא ניו יורק בכלל, זה משהו, זה מספר. אני מרים את הטלפון, אומר, שלום, אני מדבר עם הרב ברוך רוזנבלום, אני אומר, כן, עם מי יש לי הכבוד? כבוד, לא כבוד. אני מדבר מהולנד. הולנד. נו, דבר ראשון, מיד עלה לי בראש, הוא מחכה מבשר לחלב חצי שעה. מהולנד. מה כבודו עושה בהולנד? חשבתי, מדבר עם הרב של הולנד, אני יודע. הוא אומר, אני יושב בכלא בהולנד. מה, העברת זקנים את הכביש בלי רצונם? על מה אתה יושב? הוא אומר, לא, למה אתה נכנס כל כך לעומק? הוא אומר, סתם, מעניין לו. בקיצור, הבן אדם קיים, אמר פרשת הקטורת כל יום, קח לך סמים. בקיצור, הבן אדם התעסק בסמים, והיה נשוי לאישה גויה, רחמנא ליצלן, ויום והיה נשוי לאישה גויה, יום אחד שהוא היה תחת השפעת סם, לקח מערוך, או לקח אני יודע מה, גרזן, והוריד את הראש של אשתו ושל חברה שלה. הוא קיבל 2 מאסרי עולם, והוא יישאר לנצח. וזה הוא אמר לי, אני מפה לא יוצא רק בארון. אין סיכוי. מה? ארון, ארון מתים. ארון. אם הוא יצא, הוא גם יצא ארום, זה אותו דבר. בארון מתים לא מלבישים אותך עם עניבה. בכל אופן, כך כתוב, ארום יצא מבטן אמו, וארום יחזור, כך כתוב. רבותיי, הוא מצלצל לבן אדם הזה, קיצור, מספר לי, אני אומר, איי, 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 מה אתה אומר? שואל אותו, איך הגעת להולנד? קיצור, סיפר קצת סיפורים, איך הגיע להולנד. הבחור גר, יש ליד קדימה, יש מקום שקוראים לו אבן יהודה. אבן יהודה פה, קדימה, באזור הזה, טוב. הבחור נמצא משם, אני מדבר איתו על דו על ה. הבחור לא יודע שום דבר מיהדות, שום דבר לא ידע, לא מימינו, לא משמאלו, לא כיפור, לא סוכות, לא כל נדרי, גורניש מגורניש, יש אנשים שלא יודעים כלום, אבל יודעים, יום כיפור יודעים כל נדרי, יודעים נעילה, יודעים משהו, יודעים גורניש, לא יודע שום דבר. קיצור, גדל בבית, רחמנא ליצלן, לא לימדו אותו כלום, לא ידע כלום, אכל ביום כיפר, אכל נבלה סטריפת, השם ירחם. אני שואל אותו, תגיד, מותר לי שואל, איך קוראים לך? איך קוראים לבן אדם? קוראים לו נמרוד. נמרוד, פיין. נו, אמרת לו, שמע, בשם הזה היית יכול להרוג עוד כמה. 2 קטן עליך. מה זה שם נמרוד? איך הגעת לשם הזה? הוא אומר, זה השם כתוב לו בברית. נמרוד מה? נמרוד כהן. נמרוד הכהן, יא אבוי, נמרוד הכהן. נמרוד, נמרוד הכהן. וכאילו אמר, תגיד, איך אתה נשאר עם השם הזה? אז הוא אמר שבאמת, היה אצלו נציג חב"ד בהולנד, והוא אמר, אז שהוא התחיל, אומר, בכלא, פעם ראשונה שידעתי מה זה יהדות, נכנסתי לאינטרנט, ואני חושב לו אינטרנט, הוא נמצא בתא בודד בלי אף אחד, בגלל ששומרים עליו. למה? כי הוא יהודי, וכל החדרים שם יש גם מוסלמים, וכולם הקניתו אותו והתחילו איתו,
אז שם אותו בבידוד, היה לבד, ושם הוא קיבל אינטרנט, כמובן כשר, ובהולנד. באינטרנט הזה הוא ראה ערוץ הידברות, ראה שיעורים, בין השיעורים שהוא ראה, ראה שיעור מפה, שהיה בערוץ הידברות, וראה את השיעור. איתו רצה לדעת, אמרתי, זה רעיון מספר זרע ברך, והוא רוצה לדעת איפה משיגים את הספר זרע ברך. טוב, בקיצור, זו הייתה השאלה שלו, ונעשה לעניין. הוא אומר, אני כאן, פעם ראשונה שאני יודע מה זה יהודי, והתחלתי להניח תפילין, והתחלתי בעזרת השם ציצית, והתחלתי לשמור שבת, והכל, הוא אומר, הכל התחלתי מחדש, כמו גר שהתגייר ותינוק שנולד. הכל מחדש, שום דבר, הכל מתחיל מחדש. אז נציג חב"ד עשה לו טקס החלפת השם, ועכשיו קוראים לו אברהם כהן. זה השם שלו, שינה את השם שלו לאברהם, זה השם שלו. למדנו מכאן, רבותיי, לא שאני אומר שהנמרוד, זה הסיבה שעשה את המעשה הזה, אבל למד אותנו, אדם נותן שמות. אתמול מסרתי שיעור ברמת גן. בקיצור, ניגש אליי, אחרי השיעור, ניגש אליי מישהו ואמר לי, דע לך, אומר, אני בעל תשובה, עד לפני כמה חודשים קראו לי נמרוד. כך הוא אמר, מסרתי שיעור טלפוני, באיזשהו מקום שם שאני מוסר שיעור, אז לא יכלתי לבוא, מסרתי את השיעור טלפוני, נגמר השיעור, סיפרתי את הסיפור הזה, אז אחד ניגש אליי ואמר לי, תדע לך, לי קוראים נמרוד, אני בעל תשובה, ורק עכשיו החליפו את השם, בחור בן 26 או 25, החליפו לו את השם. למדנו מכאן שבני אדם שקוראים שמות, תבינו עד כמה שמות, על פי החתם סופר, עד כמה השמות הם רבי משמעות. הזכינו הקדוש ברוך הוא, שלא נהיה כקורח וכעדתו, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. וחנה בן עקש שאומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כרפה להם תורה מצוות, שנאמר, אז נאמר חופץ למען צדקו, ידי תורה וידי.